פרי העצלות כישלון, מה הכוונה? אדם מטבעו עצלן, מצד אחד. מצד שני, פעם חשבתי לעצמי מה ההבדל בין קריזמה לאישיות. קריזמה זה מתנה. זה מתנה משמיים נקרא לזה. שלא בהכרח אדם עבד על זה, לא בהכרח הוא למד את זה. הוא נולד כזה, אתה רואה אנשים דומיננטים כאלה, אתה רואה אנשים שהם, יכול להיות שהם ריקים לגמרי, לא בהכרח שהוא באמת טעון בחומר או אדם עמוק וזה. ראש קאט כזה, אתה מבין? שיכול להיות סתם אפס, סליחה שאני אומר, לא, חסידי, לא מכליל, שלא יפיצו עליי עכשיו חסידי, לא יודע מה. יש בו קריזמה כזה, יש בו משהו שמושך, אתה מבין? אבל זה לא הוא, זה לא משהו אמיתי. אדם שיש לו אישיות, אז הוא לא מחפש בכך להחצין אותה. הוא לא בכך מנסה למכור את עצמו. בעל הקריזמה גם צריך להוציא שפנפן כל פעם משהו חדש כדי למשוך אנשים אליו. כי הוא עצמו לא מוכר, אלא הצורת הדיבור שלו, או הדרך שהוא סוחף אנשים. אז כל פעם ימציא איזה משהו אחר כדי, הנה אני פה עדיין בתמונה. אדם שיש לו אישיות, הוא כבד. אישיות נרכשת, קריזמה אולי פחות. ומה שאני צריך לשאוף בחיים שלי, זה להיות אישיות. אישיות זה גם אחרי 120 ידברו עליך. גם אחרי 220 יזכרו אותך. השארת פה משהו. בעל קריזמה עולה ונעלם. זהו, מי הוא, איפה הוא, מה הוא. תראה, להבדיל, כן, ניקח משה רבנו, ולהבדיל, אלכסנדר הגדול. אתה רואה, אלכסנדר הגדול, מצבי, שם עצמו חצי אליל. בשלב מסוים אף אחד לא מכיר, זרקו אותו, עיגלו אותו לזעי. משה רבנו בכלל לא קריזמטי, כן? הרי חז"ל אמרו שהוא היה מגמגם, כן? כבד פה, הרעל שפתיים, כאילו כל מה שקשה, מה שיש. כאילו, כבד פה, הרעל שפתיים, כבד לשון, כאילו... הוא לא היה רטוריקן, אתה יודע, לא סחף אנשים בדרשות, הוא... אבל אישיות. אישיות היא יכולה להיות דבר נרכש. איך אנחנו עושים את זה? איך אדם רוכש באמת... בונה את האישיות שלו. אז ברור שבשנה נדרשת משמעת. משמעת עצמית. אנחנו דור שמחפשים בדרך כלל פתרונות קלים, מהירים, אתה יודע, אינסטנט, סדנה למוציפוצי וביטחון עצמי ויפיפות, בשתי דקות וחצי. בכבוד. זה דורש משמעת. לאורך זמן. לאורך זמן. עכשיו, המשמעת דורשת גם אחריות. כל אחד מצאנו צריך לקחת אחריות על החיים שלו. אתה אחראי על החיים שלך. החכם מאשים את עצמו בכישלונות. הטיפש מאשים אחרים. הכי קל זה להאשים אחרים, אתה מבין? אשתי, בעלך, לא משנה מה... וכבר מרוב שאתה מאשים גם, אתה יודע, גם לא מאמינים לך כבר. אתה לא לוקח אחריות על החיים שלך. יש הבדל בין תינוק. תינוק, הוא לא לוקח אחריות, כולו הוא תלוי בהורים. רק אתם תעזרו לי, הוא לא יכול בלי אף אחד. זה תינוק, הוא תלותי מאוד. הוא לא לוקח אחריות על כלום. מתבגר כבר נהיה אחר, יש לו ילדים מתבגרים, אתה יודע, הם מתחילים כאילו, אני יכול לבד, תעזבו אותי, אל תחפרו לי, יש להם ביטוי כזה עכשיו, זה משהו חדש לנוער, אל תחפרו לי, אני אחראי לעצמי, בסדר? אני אחראי לעצמי. זה מתבגר. האדם הבוגר, לא רק שהוא לוקח אחריות על עצמו, אלא גם על אחרים. רק לצערנו הרב יש אנשים בני 30 ו-40 ויותר שתקועים אחד, או בתינוק, שהם תלותים, כזה, אתה יודע, הוא לא פשוט. או שהוא במתבגר, הוא דואג לעצמו, ואז קשה לו אפילו, סתם, אני אומר את זה לכל אחד מאיתנו, קשה לו אפילו לנהל בית. אחי כזה, יאללה, קשה לי, אז יאללה, מפרק את החבילה, הולך הביתה, דואג לעצמי, אני דואג לעצמי, בסדר, תעזבו אותי. אתה רוצה לבקר אותי בחגים שלום על ישראל. לקחת אחריות, לקחת אחריות על החיים שלך, על הילדים שלך, על אשתך, על בעלך. כל אחד מאיתנו, תחשוב שיש לך אחריות, אתה לא חי לבד פה. הכי קל זה להיות לבד, אתה מבין, יאללה, תעזבו אותי, שלום על ישראל. אחריות. אז פרי העצלות זה כישלון,